בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש במכשיר הסאקשן של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. מכשיר הסאקשן מיועד לשאיבת לאיכה, ולצד המכשיר יש לרכוש ערכה לסאקשן. ביד שרה קיימים שלושה סוגי מכשירים שונים המבצעים את אותה הפעולה. בהדרכה הזו נדגים את הפעלת המכשיר הזה, אך כאמור הפעולה זהה בשאר המכשירים. והנה הוראות השימוש במכשיר. ראשית, נרכיב את הערכה הכוללת מיכל, מכסה שאותו נהדק היטב למיכל, וצינור קצר המתחבר לראש מכסה המיכל. את צידו השני של הצינור יש לחבר לפילטר המחובר למכשיר. עם הערכה מגיע גם צינור ארוך המתחבר לצד המיכל. בנוסף, לצד הצינור קיים מתאם המתחבר לצד השני של הצינור, ואליו יש לחבר קטטר, אותו ניתן לרכוש בכל בית מרקחת. בשלב הבא נשים 50 cc מי סבון דרך הפתח הגדול שעל המכסה ונסגור אותו. ההמלצה על מי סבון היא בכדי שיהיה קל יותר לשפוך את הליכה בתום השימוש. עכשיו נחבר את המכשיר לחשמל ונפעיל אותו. יש לכוון את עוצמת השאיבה באמצעות המכוון המופיע על המכשיר. בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.